לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. איך זוכים להידבק באבינו שבשמיים, קחו עמכם דברי, תחליט בדעתך, אני חוזר בי, אני מסיק מסקנות, אני לא אותו אדם, אני משנה את דעתי, יש בליבי חרטה עמוקה וחזקה לעבר, והרי אני מקבל על עצמי קבלה נחושה לעתיד, שבשום פנים ואופן שבעולם לא אשוב לכסלה. קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני. לב יודע מרת נפשו, כל אדם במה שהוא חלש, כל אדם במה שהוא נופל, כל אדם במה שהוא פוגע, הוא צריך החלטה נחושה, זהו זה. אני פותח דף חדש בחיים, ריבונו של עולם, אני שב אליך, ריבונו של עולם, אני חוזר אליך, השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, ויחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ריבונו של עולם, אני מבטיח לך לא עוד, לא לשון הרע, לא שום חטא ועוון, לא פגם העיניים, לא מחשבות זרות, לא שנאת חינם, לא מחלוקת, בשום פנים ואופן שבעולם. אני מחליט בדעתי, ריבונו של עולם, בנושא פלוני אני יודע שאני חלש, בנושא אלמוני אני יודע שאני קצת פגום, אבל זה עד עכשיו. מעכשיו אני הולך להוכיח לך אבא שבשמיים, אין מציאות שאני אפול, אין מציאות שאני אשחק לידיו של יצר הרע. אני אעמוד על המשמר, שבשום פנים ואופן שבעולם לא אפול בעוון הזה. גם אתה יכול. אין מציאות של ייאוש, אין מציאות שאין לי תקנה, אין מציאות שאני לא יכול, אני רק צריך להחליט. שובה ישראל, עד אדוני אלוהיך, מי שזוכר וחוזר ושב בתשובה לפני מלך מלכי המלכים, הוא מחליט בדעתו לעבוד את אבינו שבשמיים, עבודה שלמה, עבודה תמה, בשמחה ובטוב לבב, לא לשוב לכסלה, לא עוד עבירות, לא עוד פגמים, לא עוד זדונות, והוא מחליט בהחלטה נחושה. אז אדם הזה הוא מגיע עד כיסא הכבוד, עד מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא.